טוב, שלום לכולם, קוראים לי פליקס, אני עושה דוקטורט באינטראקציה מדע המכונה באוניברסיטת חיפה תחת ההנחיה של פרופסור יואל אמיר, שהוא בא לתמוך בי נפשית פה. המחקר הזה מתבצע בשיתוף פעולה עם מעגל אנדרומדה של רשות החדשנות וחברת דרייביום, ואנחנו הולכים לדבר על בעצם מקרים שבהם רכבים אוטונומיים הצטרפו לתרבות מרוחקת של בן אדם, אוקיי? אז האם רכבים אוטונומיים באמת אוטונומיים? אז בניגוד למה ששמענו בקינוט לקצ'ר, התעשייה וגם האקדמיה מאמינים כולם שבעצם יהיו מקרי קצה מסוימים שבהם אנחנו חייבים לערב בן אדם למפעיל אנושי מרוחק כדי לפתור את המקרי קצה האלה. ויש פה דוגמה, למשל, ב-2019, חברת ויימו, שזו חברת בת של גוגל שמתעסקת ברכבים אוטונומיים, הם מדדו 111 התערבויות לכל 13,000 מייל, אוקיי? וזה התוצאות מאוד טובות יחסית. אז מה הפתרון? הפתרון במקרים כאלה, זה כמו שאת כל המעגל מאמין, וגם אנחנו מאמינים, זה בעצם מרכז להפעלה, מרכז לאופרציה, טלאופרציה, זה פיל אופריישן, הפעלה מרחוק, ואז כמו שאתם רואים, מצד ימין יש מפעיל מרוחק שיושב מול מסכים ויש לו הגה ויש לו מידע שהוא יכול באמצעותו לפתור את הבעיה של רכב נתקל וזה יכול להיות, בסדר, עם כמה מפעילים מרוחקים כאלה שישבו במרכז כזה ויוכלו לתפעל כל מיני סוגים של רכבים, רכבים פרטיים, רכבים אולי רובוטים, אולי משאיות, אוטובוסים וכן הלאה. אז במחקר קודם שאנחנו עשינו, אנחנו בעצם ניסינו להבין מהם האתגרים שבהם מתמודדים נהגים מהסוג הזה, כמו שאתם שימו לב, שכאן יש בעצם הגה ודוושות, ובאמצעות הגה ודוושות המפעיל המרוחק מתפעל את האירוע. במחקר קודם שלנו אנחנו בעצם, והוא הוצע לי, אני חושב, באחד הכנסים הטובים של ה-STRC, בעצם ניסינו להבין מה האתגרים. אני לא אוהב לדבר על זה יותר מדי, אבל יש המון המון אתגרים שמפעילים מרוחקים, כמו למשל הניתוק הפיזי, אנחנו לא מרגישים תאוצה, אנחנו לא מרגישים מהירות, כל מה שקשור לקוגניציה והתפיסה שלנו, האם אנחנו בכלל מבינים מה קורה וכמה אנחנו עמוסים בתוך הסצנה כשאנחנו מתפעילים רכב מרחוק, בעיות כמו latency, כל מה שקשור לוידאו והעברת הוידאו ברשת, כל הדברים האלה, קולות שאין לנו צלילים וקולות אנחנו לא שומעים וכן הלאה. אז המסקנה מהסיפור הזה שפשוט כלב ריילינג זה ממש ממש קשה. בפעילים מרוחקים שיושבים מול עמדה כזאת הם מרגישים במצב של היי אלרט כל הזמן ולהרבה אנשים יש בחילה וסחרחורת. ולכן מה שאנחנו מציעים בקבוצת מחקר שלנו וזו גם ההצעה שהצענו למעגל אנדרומדה זה בעצם שינוי פרדיגמה. אנחנו אומרים, אנחנו לא רוצים לנהג את הרכב בצורה רציפה, אלא אנחנו רוצים לתת לרכב הנחיה באמצעות פקודות היילבל, והרכב בעצם השליטה עוברת לרכב עצמו ומבצע. למשל, אני יכול להגיד לרכב, תעבור, תעקוף מצד ימין, והרכב יבצע את זה בעצמו, אוקיי? אז זה שקף מאוד חשוב להמשך העבודה שלנו. אז מה המטרה של המחקר שאני הולך להציג לכם עכשיו? אני בא מעולם של user center design, שהאדם הוא במרכז העבודה שלנו, ולכן כדי לבוא ולאפיין ממשק כזה, כמו שאתם רואים בשקף, אין פה הגה ודוושות יותר, זה בעצם ממשק שאפשר לשים אותו על טאבלט, ואני יכול לשים עליו פקודות, ואני יכול לסרטט אולי מסלול, או שאני יכול לתת לו פקודות דיסקרטיות, ואני באמת אגיד לו ממשק כזה, בכלל לדעת איזה פקודות יש, קודם כל צריך להבין באיזה מקרים הרכב האוטונומי יכול לייצר, מהם ה-use cases שלי, מהם הנקודות התערבות, וזה המחקר שאנחנו נציג היום. הייתי מאוד רוצה לספר לכם על הממשק הזה שאני אפיינתי, אבל זה מחקר אחר, זה המחקר העתידי, אבל המטרה של המחקר הנוכחי היא בעצם להבין מה אני צריך לשים בממשק הזה, איך הממשק הזה צריך לראות, אוקיי? אז מה בעצם המתודולוגיה שלנו? אנחנו עושים מה שנקרא מחקר איכותני, אנחנו מראיינים אנשים, ומה שעשינו כאן, אנחנו בעצם ראיינו 14 מומחים לרכבים אוטונומיים, להפעלה מרחוק, וכל העולמות שקשורים לכך, זה אנשים עם המון שנות ניסיון, בממוצע 20.3 שנות ניסיון,
והשכלה גבוהה בדרך כלל עם תארים מתקדמים. ואנחנו שאלנו אותם שלוש שאלות. אחת השאלות הייתה, אוקיי, מה האתגרים? ואת זה עשינו במחקר הקודם. השאלה השנייה הייתה, אוקיי, מה המקרי התערבות שאנחנו שיכולים לקרות, אוקיי? ולאחר מכן אנחנו עשינו ניתוח אנליטי, מה שנקרא thematic analysis, וניסינו לתקלק את המידע הזה, ובעצם התוצאות הן מופיעות בשקף הזה. אנחנו בעצם עשינו קטגוריזציה לכל המקרה משתמש שבהם יכולה להיות התערבות, ואנחנו נדבר על כל המקרים האלה בעצם במצגת הזאת. אז בואו פשוט נתחיל ונצלול לתוך המקרה משתמש. אז קודם כל, בעצם אובייקטים שהם סטטיים. זה יכול להיות רכב סטטי שפתאום עבר תאונה והוא חוסם לנו את הכביש. זה יכול להיות עץ שנפל על הקרקע ופשוט חוסם את הכל. וזה יכול להיות גם שלילית, שימו לב ליוסקס הזה, זה מקרה מאוד מעניין. בעצם אנחנו לא יודעים לעמוד את עומק השלילית. זאת אומרת, ההבדל בין תמשיך ותעצור זה בין להדביע את כל הנושאים שלך ובין פשוט לעבור על בשלילות רבודה. ומכאן אפשר, במקרה הזה אפשר להשתמש בזה כדי להסביר לכם בעצם, אפשר לבוא כאן ולהתן פקודה, להמציא פקודה, אומר לך כשנייה לרכב שיגיע תכף, ואז תעשה בדיוק את מה שהוא עושה. אוקיי, זה גם כמו שזה לא משחק הזה. שאלות? נכון. אבל בסדר, המעבר מסביבה שאנחנו נמצאים בה היום לסביבה אוטומטית לחלוטין תהיה בסביבה היברידית וזה אתגר, אבל אנחנו לא נדבר על זה. ככה אני חוסה כביש להודו, חלקי להודו ומחלקי זמן. אוקיי, אז בואו נמשיך, יש אני אספיק ואז אין מספיק זמן רק הרבה שאלות. אז moving obstacles, למשל רכב שנוסע לפניי, משאית שאני תקוע אחריה ונוסעת לאט מדי, אבל יש לי פס הפרדה לבן מצד שמאל, אני לא יכול לעקוף, אז מה עושים במקרה כזה? חיות מכל הסוגים וכל הצבעים, וגם אובייקטים שהם פשוט דינמיים, כדור שפתאום ילדים זרקו והוא מופיע על הכביש, וכמובן גם אנשים. אישה זקנה שפתאום שופך יצא לתפוזים באמצע הכביש, ואז מה אנחנו עושים? עוד קטגוריה נורא מעניינת, זה בעצם קטגוריה שאנחנו קראנו, זה בעצם מכשולים דמיוניים. מה שקורה, למשל אם תשימו לב מצד שמאל, בגיף מצד שמאל, יש דברים שנעים מעל הכביש, כן? הדברים האלה זה יכול להיות, או שזה יכול להיות גלים בצד הדרך שמתנופפים, או שזה יכול להיות חיטה בצדי הדרך, בכל אופן הדברים האלה יבלבלו את הסנסורים, והרכב האוטונומי יעצור, למרות שאין שום סיבה לעצור בפועל, אין כלב באמצע הכביש. כאן מה שאתם רואים זה בעצם מספר עמודים, עמודי חשמל, שאתם יכולים לשים לב שיש פה חושך ואור, חושך ואור, חושך ואור. עכשיו, אם הרכב נוסע במהירות מאוד גבוהה באזור הזה, אז הצמצם שלו כל הזמן מצטמצם, ואז מתרחב, ואז מצטמצם, ומתרחב, ופשוט יעצור. עכשיו, כל הדברים האלה אני רוצה להדגיש, זה דברים שמגיעים מאנשים עם המון שנות ניסיון בתעשייה, או בצבא, או בחיל הים, ואנחנו יודעים שזה בטוח יקרה. צלמיות גם, צללים יכולים להפריע לרכב, ורכב פשוט יעצור. רואה את חושב לי שאולי כל מה שקשור לתשתית הכביש, אוקיי? למשל, תמרורים שהם פשוט מסתירים אותם, או שתמרורים שלא מופיעים במקום הנכון והם לא מתאימים למה שנקרא HD Maps, כן? במפות High Definition שיושבות בתוך המחשב של הרכב. יש לכם שאלה? יואי, שאלה? לא, בסוף. יש פה, למשל, אז יש, למשל, מה שנקרא תשתית שהיא מוסתרת ראשונה, כמו שאתם רואים כאן, למשל בעיה עם קווים וכן הלאה, יכולה להיות גם בעיה עם מדרכות פתאום לא בצורה נכונה, או איזשהו משהו שבולט מהכביש, והדברים האלה, כל הדברים האלה יעצרו, ולמשל, מה שאמרתי קודם על HD Maps, מפות מהלב, יכול להיות שבתוך המחשב שלי, יש איזושהי מפה שאני עושה על פיה, אבל המציאות כבר השתנתה, והמפה לא הצליחה להתעדכן עליה, ולכן האי-דיוק הזה בין המפה לבין המציאות יכול ליצור בעיה. אורל קונסטרקשן בעצם בנייה בכביש, זה מקרה קלאסי, שתמיד יעצור, בהרבה יותר יעצור רכב אוטונומי, ויש שם המון המון מכשולים בתור. בעיות טכניות, אז קודם כל בעיות
רגילות, שזה למשל פאנצ'ט, שהיא לכאורה בעיה פשוטה, אבל זו בעיה מאוד מורכבת לרכב אוטונומי, כי הוא לא יודע לתקן לעצמו את הפאנצ'ט, ואז צריך לערב אנשים אחרים שיבואו להציל את הרכב. פה אתם רואים בעצם בעיות של חומרה ותוכנה מכל מיני סוגים, יש המון סנסורים, יש המון תוכנה, מחשבים והכל, יש המון בעיות, בדוגמה הזאת אתם רואים פה מה שנקרא אורבן קניון, שזה קניון... אז זה למשל מצב שבו הסיגנל של ה-GPS לא יגיע מספיק טוב, ואז המצלמה תגיד לי שאני במקום א', וה-GPS יגיד שאני במקום ב', אני יכול לעצור. ואז באמת, מה שעושים, כשעושים, באמת לא, עושים sensor fusion, בעצם מאחים את המידע מכל מיני מצלמות, מרדאר, מלידאר, ומכל מיני סנסורים אחרים, ובונים סביבת עולם, עכשיו אם יש לי התאמה בין הסנסורים, אחלה בעיה. תנאי מזג האוויר, קודם כל, כל מה שקשור לרעות, שגשם, סופות, חול, ערפל, כל זה לא יאפשר לרכב אוטונומי להתקדם, וזו בעיה קשה. אבל כמובן גם כל מה שהזכרתי קודם, רוחות, רוחות שמזיזות דברים, עייפות אובייקטים, קופסת קרטון שעפה על הכביש, עצים שזזים על הכביש, כל הדברים האלה גם, וכמובן התעקות כזאת בכביש, זה בעיה. אינטראקציה עם אנשים, אז אנחנו בעולם של אנשים, כשאנחנו בתוך רכב אוטונומי, אז כשאנחנו לא בתוך רכב אוטונומי, יש לנו נהג, יש לו תקשורת, אנחנו יכולים לתקשר עם אנשים אחרים בכביש, ברגע שמוציאים את הנהג מתוך הרכב, אנחנו צריכים להתחיל לתקשר עם נהגים אחרים, עם למשל שוטרים או עם הנוסעים שלנו, וכל זה נושא מחקר בפני עצמו, שאני אפילו לא חושב שאני אצליח לגעת בו בדוקטורט. ובסופו של דבר, מה קורה לכיסוי של הכביש, כן? אז יכול להיות שיש אספלט חדש מול אספלט ישן, וזה יכול לגרום לבעיה, או למשל רחוב הולנדי, מעבר בין אספלט לרחוב הולנדי, עם הרבה רכב אוטונומי, או חורים בכביש וכן הלאה. סיטואציות מורכבות, למשל השתלבות בצומת סוערת, למשל, כן? אז אנחנו בתור נהגים אנושיים, במיוחד נהגים אנושיים ישראלים, אנחנו נראה צומת כזאת, אנחנו נדחף. רכב אוטונומי יש לו מעטפת בטיחות שנקראת Operational Design Domain, שהוא לא יודע לחצות אותה, ולכן הוא פשוט ייתקע, יכול להיתקע, בדדלוק כזה, לא יכול להמשיך. דיברו פה במחקר, בסשן הקודם, במקום קינטים, הסטרוקינטים, ואנשים, ואופניים, כל זה גם יכול ליצור מורכבות עבור רכבים אוטונומיים שיכולים לעצור. וגם מחלפים מאוד מורכבים, כמו בחיפה, מי שמכיר, ה-Waze יכול להתבלבל ליד הקניון. אם ה-Waze מתבלבל, גם הרכב אוטונומי יכול להתבלבל, וגם זה יכול ליצור בעיה. ואנחנו תכף מסיימים. וכל מה שקשור לחוקים ורגולציה, זה מאוד מאוד חשוב, כי גם אם הטכנולוגיה תתקדם עד אין שיעור, בסופו של דבר יהיו חוקים שהרכב אוטונומי לא יכול לחצות, למשל תראו פה, יש לי כלב לפני הרכב האוטונומי, יש לי פס הפרדה לבן. אסור לי לדרוס את הכלב, אסור לי לחצות את הפס הפרדה, ולכן הרכב ייתקע עד שיהיה מישהו שיאשר לו לעבור בצד שמאל. למשל חצייה של Operational Design Domain, למשל אם אני בטסלה ואני רוצה לחצות איזה פקק ולעמוד על חסדות, אני לא יכול, כי הטסלה לא יודעת לנסוע בכביש שהוא כביש שטח. או כמובן כניסה לאזורים שבהם יש חוקים שונים, כמו נמל תעופה, בסיס צבאי, נמלי ים וכן הלאה, כל אלה זה בעיות של רגולציה וחוקים, וזה בעצם מסיים את כל הקטגוריות שמצאנו. אני רוצה להודות לרשות החדשנות, למרכז התחבורה החכמה, לתוכנית עידית ולמשרד קליטת העלייה, על תמיכה במחקר הזה. תודה רבה. באמת תודה רבה פליקס, היה מאוד מאוד מעניין. שאלות גל, לא יכולת להתאפק מה היה צריך. היה שאלה של... אמר שהחוצב מסגר נפתח בתנאי תאורה, האם זה נבדק? אם זה מתייחס גם לרכבים שעובדים על מכ"ם, אין צמצם. כל הרכבים האוטונומיים יש מכ"ם, יש ליגה, יש מצלמות, יש GPS, יש לכולם הכל. והם לא מחברים ביניהם, כי אם מכ"ם לא אמור להגיד לו, חושב שהוא מכ"ם, לא רואה או חושב. כן, אז עושים טיור, שטנסור טיורשן. ואז מתבלבלים לפי כל... לא נגיד כאן, האנשים שאמרו לי את זה, כן? הם יודעים את התופעה הזאת ממה שקורה באמת בתעשייה, זה הערך של המחקר. אני מקבל שזה דין, אני שואל,
האם יש תעדוף בין החיישנים? שהמקם אומר שאני לא רואה כאן, מה הוא היה אומר לזה, מה הוא האפקט של אור מחצה? המקם בלום איזה שהוא תחשוב ואומר, כן, או שהפוך, וכשיש כאילו התראת בטיחות, אז אתה בטיחות ואור מחצה. אני חושב שברגע שיש לך אי התאמה בין הסנסורים, משהו, הסנסור אחד אומר משהו אחד, הסנסור אחר אומר משהו אחר, אני יכול להגיד על זה, לפני כמה שנים הייתי באירופה, נסעתי ברכב אוטונומי הכי מתקדם של חברה שהשקיעה מיליארדים, הכל היה נכנע, נכנסנו למרכז עיר עתיק, גרמניה כזה, לבנים שמות על כביש, על ברכה, על הבתים, בבת אחת, ועל הרכב הזה, הכל כולל נכנסת ממקום, הרכב לא מסוגל לקבל החלטה מה הוא רואה, עם אדם מצלמות הכל, זה הכל היה אותם סוג של לבנים. תודה רבה, ויקטור. שאלה קצרה ברשותך, אני פספסתי את דעתך, לא אולי שם צבא. אתה בונה את הסרטים אוניברסליים או שמשהו שמותאם לתנאי הארץ? פשוט בכל התמונות לא ראיתי אף הסדר תנועה שמקובל בארץ, הכל בכלל. הדברים לא בדיוק זהים וזה אחת הבעיות שלפחות מזכירות הבינלאומיות בהקשר דרך האוטונומיה, הם מצביעים על זה. אז אני אענה לך, אז בעצם, את אומרת שאין פה משהו שמתאים לארץ? אף הסדר שהראית לא מהארץ, הכל מוכן. כשאת אומרת הסדר, מה? הסדר תנועה איך מסמדו. לא, זה מתאים לארץ. אם זה, בארצות הברית השני עושים צהובים, ומהר זה פס, פס הפדר שלי, אני כאן את זה, אני רוצה לעשות את התגורה הציבורית. אבל אני אמצור את זה ישראל. אבל אף תמונה שראיתי זה לא מהארץ, אז אנחנו דקנו את זה עכשיו. אם אתם רוצים להתאים למציאות שלנו, אז אני חושבת שהתוצאות של המחקר מתאימות 100% למציאות שלנו, התמונות אולי לא יודעת, זה הערה הכי חשוב שלנו. כן, זה היה אחת המשפטות. תודה. כן. אתה ניתן את התגורות של סנאריות שהן מאוד מעניינות, וזה אתה אומר שהפילוסופיה של ההתאחדות של הפילוסופיה היה זה פילוסופיה של לתת הוראה כללית לרכב ולא הוראה פרטנית של ניהול. עכשיו, הסנאריוס שדיברת עליהם בעצם, הנהג האנושי, מה שהוא היה עושה, זה שובר כמה כללי בטיחות. זאת אומרת, אתה מניח שאתה נותן למפעיל לתת לרכב האוטונומי לשבור תנאי בטיחות כדי להתמודד עם כזה. זה איכשהו בכלל ניתוחי בטיחות. זה עם סיטואשן אורנס מופחת, עם כל מי שמסתכל על הטלפון, כמו שאמרת, איך הוא סיטואשן אורנס מופחת, זה איזשהו מטפון ל... לא יסוף של בעיות. בגדול, מה שאת אומרת זה נכון, אנחנו פשוט נצטרך לאפשר... האופרטור הוא זה שנותן את הפקודה, מה של לעבור לפס הפעלה לבן, אז כן. אז זה גם טלוויזיה עושה את זה, גם טלאסיסטנט, מה שנקרא. אבל הרעיון מאחורי המחקר הזה, זה שברגע שאני נותן את פקודת היי-לבל של אוקיי, אני מרשה לך עכשיו בסיטואציה הזאת, עם מה שראיתי, לעבור את הפס הפרדה. ברגע הזה והלאה, הרכב שולט בבטיחות של עצמו. כלומר, אם יגיע הרכב ממולי, הוא יעצור באופן רחמה. זה נקרא injection of control. כן. אני רוצה רק לשאול באמת לשאלה הקודמת, באמת להבין בשורה התחתונה ככה, מה התובנות שלך, זאת אומרת, לגבי סיבוב ההתערבות שבאמת אולי, אז אולי נחזור למטרה של כל הדוקטורט, שזה בעצם המטרה שלנו, ואנחנו בעצם מאפיינים, מעצבים, מאפיינים ובונים את הממשק הזה, של ממשק טלאסיסטנט, ואנחנו רוצים להשוות אותו לממשקים קיימים ולראות האם התזה שלנו, שזה בעצם יפחית את זמן הטלאופרציה ויהפוך את הפתרון לפתרון כלכלי יותר, יעלה את המודעות המצבית, כי אנחנו גם מציעים לראות את זה אחרת, וגם להוריד את העומס הקוגניטיבי של המפעיל שצריך לטפל במשמרת בהמון המון רחב. אז המטרה שלנו זה לבנות את הממשק הזה, ואז לבחון האם מה שאנחנו חושבים הוא באמת ישפר את המצב הנוכחי. כי בטוח נצטרך כל אופרציה בעשור הקרוב. שאלה אחרונה. מאוד מעניין האם שאלתם את המומחים, בגלל שמדובר פה בהרבה מאוד פסקטים, אז בסופו של דבר הוא כן צריך תשומת לב המפעיל מרחוק. ואז השאלה היא, אם הוא לא כל הזמן עושה את זה, אז גם אצלו יכולו ניתוקים, חלימה בעקיף, כל
כל מיני דברים כאלה, ואז אולי לא ייכנס לפעולה בזמן. אז השאלה היא, האם המומחים אמרו משהו לגבי בין הטיפול ובין התסריט? אז קודם כל, ההנחה שלנו תמיד שההתערבות מתחילה ממצב של כוח עמידה של הרכב או נסיעה מאוד מאוד איטית, זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו משתפים פעולה עם חוקרים מאוניברסיטת אריאל, שהם יודעים לאמוד, וגם חוקרים מאוניברסיטאות אחרות, אנחנו בעצם יודעים לאמוד את העומס הקוגניטיבי של המפעילים ולהתאים את המפעיל לרכב המתאים. למשל, אם יש לי מפעיל שמתפעל משאיות, אז יכול להיות שהוא זה שיחובר למשאית שנתקעה, ואם יש לי מפעיל שמפעיל רובוטים, הוא זה שיחובר, ורק בתנאי שהוא כרגע קוגניטיבי ומסוגל לעשות את זה. תודה רבה. תודה רבה.